אתם איתנו, ערוץ 20, בשידור כאן, מתחת מרכזי בירושלים. התחנה המרכזית בה עוברים כל כך הרבה אנשים. יש פה תנועה של באמת עשרות, אלפי אנשים. כל הזמן עוברים, מדברים איתנו, ואנחנו החלטנו לעשות משאל עם אמיתי, בלי סוקרים ובלי מתווכים ובלי פרשנים, ולא רוצים לשמוע אף אחד. פשוט שואלים את העם, ממש ישירות, עליכם עד הבית, משאל עם אמיתי על המצב. ואנחנו בתפקוד הממשלה, בתפקוד המשבר הפוליטי, גם של ביבי, גם של גנץ. ואנחנו כאן איתנו, עידן נמצא כבר, הוא העם. אחד מהעם, מה שלומך? אחד מהעם. בסדר גמור. אתה אחד מהקולות, יהיו עוד הרבה קולות שיעברו כאן בתחנה המרכזית בירושלים. כן, תפסנו בעצמי. אותך, מה שלומך? מצוין. מה אתה עושה קודם בחיים? קודם כל שמח לראות אותך. כבוד גדול. כבוד ממש, על ערוץ הילדים גדלנו. אז, אמן ואמן. כמה אתה? 34. ומה, נשוי ילדים, משפחה? לא, רווק. תבוא. כמה ילדים? לא, אני רווק. די רווק, 34! למה אתה מחכה, עידן? טוב, לצחוק. מה עובד? אני עכשיו מסיים באקדמיה, שנה ראשונה. סליחה, תואר ראשון. תואר ראשון? כן, שנה רביעית. אבל אתה גם מתפרנס ממשהו? אני מתפרנס מחתונות שאני עושה, קצת בקורונה לא יצא לעשות את זה. מה זה חתונות? מה אתה עושה בחתונות? חתונות במגזר חרדי. מה זה אומר? אתה שר? לא, מנגן חצוצרה. חצוצרה? סליחה, כן, נגן חצוצרה. אז בוא תגיד, אני חצוצרה. כן, נגן חצוצרה. ולומד את זה, ככה אני יודע. יפה. אתה יודע שאתה לא עכשיו פרשן פוליטי וכו', אבל אתה חי פה. אתה אזרח. אתה חושב שעכשיו אתה בקלפי. אתה הולך להצביע. ויש משבר פוליטי, בוא נגיד את האמת. אנחנו כנראה, כנראה, לצערי אני אומר את זה, או לא לצערי, או לשמחתי, הולכים לבחירות. זה לא נעים, אבל זה קורה. זה מה שאנחנו מרגישים כרגע. המצב עם התקציב הדו-שנתי והחד-שנתי, וביבי רוצה חד-שנתי, ביבי גנץ רוצה דו-שנתי, ועל זה אנחנו עלולים להגיע לבחירות. אנחנו בא לתת לו פה ציון כרגע לשני המנהיגים שמנהלים את המשבר הפוליטי. נתחיל עם ביבי נתניהו, שהוא ראש הממשלה. אתה אמור לתת לי עכשיו ציון בין 1 ל-10 לביבי נתניהו על ניהול המשבר הפוליטי, או בכלל על ניהול המצב כרגע. מה... איזה ציון אתה נותן לו? אחרי זה תסביר גם למה, אתה צריך גם לנמק את זה כמובן. אני חושב, אני לא כזה מורה בפוליטיקה, אבל מה שהייתי נותן לפי כל מה שראיתי, ולפי התגובות של האנשים, ולפי כל מה שקורה היום במדינה, אני חושב 5. כאילו אמצע 5. 5, כן. לביבי על הניהול. כי יש בעד ונגד, ועד היום הוא הניק את המדינה, והוא היה הרבה זמן ראש ממשלה במדינת ישראל, אז... 5. 5, ממוצע. למה אבל, מהסיבה שאתה אומר, נשתה כזה, גם לא וגם כי אתה, כן, אתה כן. חצוי. חצוי, חצוי. כי אני חושב שקשה לבוא למנהיג בהרבה טענות שעד היום הוא הניק טוב, וכל המצב של הקורונה זה פשוט תסבוך, אני חושב, של כל אחד שעובר בעצמו את המצב הקשה, לראות את כל העם שלך סובל בצורה מסוימת, ולדאוג ולהיות ראש ולקחת פיקוד על זה, על דבר שלא לא היה מוכן מראש. פה אתה אומר לי בעצם, תשמע, ביבי מנהיג, אני רק רוצה להיות אם אני אומר, הבנתי, מנהיג טוב, יודע לנהל, יש פה מצב של קורונה עולמי, ברוך עולמי, שמקלקל לכולנו את החיים, אין ספק, זה ברוך עולמי. ממש. ולכן אנחנו פה במצב שהוא לא טוב נקודה, לא קשור כרגע, נכון? כן. למי באופן מסוים. אז למה בעצם 5? כי אם בעצם אתה אומר, ביבי לא אשם בנגיף. לא, הוא אשם, הוא לא אשם בנגיף, ודאי, אבל הקטע שכאילו, יש מדינות שכן הצליחו עם הקטע של הקורונה, שיותר עוברים את זה בצורה מסוימת. אז לא, החוסר החלטיות שראש הממשלה אמור לקחת בראש ובראשונה את הפיקוד הזה, החוסר החלטיות, יש תקציב, אין תקציב, ניתן, המריבות, לא מריבות, אבל בקטע של הממשלה, כל הזמן הוויכוחים האלה והטיעונים האלה, מלא מלא ראשים כביכול מנהיגים ומשפיעים על ביבי בצורה מסוימת, והוא מנסה עצמו להשפיע. החוסר ודאות המטורף הזה שאפשר לקרוא לו, אני חושב שבזה הנפילה כאן. הבנתי, אז בקיצור, 5... ללא סתם יש הפגנות, לא סתם יש את כל ההפגנות האלה. לצערנו ממש. אז למה לא 0 לצורך העניין? כי מצד שני הוא היה מנהיג הרבה שנים. זה שיש את הנפילה הזאת, זה חבל מאוד. עצם המצב והתקופה. אני לא יכול לתת לו 0 על מישהו שהעם בחר בו והיה בעדו להנהיג את מדינת ישראל הרבה שנים. אז אנחנו הסברת... לא יכול לרדת עליו עד הסוף. הסברת למה 5, לא 10, גם לא 0 באמצע, כי יש דברים טובים ויש דברים לא טובים. כן. סגרנו, קיבלתי, נעלנו 5 לביבי.
עכשיו נעבור, כי בכל זאת אנחנו יש פה ראש ממשלה חליפי, שעדיין הולך להיות כנראה, אם לא, או שלא, ראש ממשלה עוד שנה פחות פלוס מינוס, ושר ביטחון, שגם הוא קשור למשבר הפוליטי, וזה בני גנץ. איזה ציון אתה נותן לו? בני גנץ, אני חושב באזור הארבע. מקבל, תסביר לי רק למה. אנחנו צריכים נימוק. לא, זה לא סתם ככה שזורקים מספרים באוויר. אני חושב שההשפעה שלו בעצם היא לא הייתה משהו שהוא חזק באופן משמעותי שלוקח צד אחר מביבי. בעניין של ההנהגה במדינת ישראל, לא משהו שהוא מדי שונה, אני חושב, שלקחת את הצד הזה שהוא מסביר איך הוא ינהיג את מדינת ישראל, זה לא איזה צד שהוא משהו שונה, כי כבר התאכזבנו בהרבה הבטחות של אנשים שלפני הבחירות אמרו, ואחרי הבחירות לא בסך הכל נתנו מה שהם הבטיחו לפני, אז קשה לסמוך על כל העניינים האלה, אני חושב, של מה שהוא נותן בצורה שמה שהוא רוצה לתת אחר כך, אחרי שהוא ייבחר. קשה מאוד, אני חושב שקשה לתת לזה ציון למה שאתה אומר, כי כל מה שנהיה במדינה זה קשה מאוד לסמוך על כל המנהיגים האלה. במיוחד בקורונה, מה שאנחנו רואים, כאילו... אבל כשמתחלת לראות אותו כבר כמה חודשים, בכל זאת מנהל את השותפות שלו בממשלה, הפריטטית הזו... קשה, אני חושב, קשה לדבר על הדברים האלה באופן פרטני, על בן אדם מסוים, שכל המצב הזה הוא ביש, כל הקטע של הבחירות האלה שחוזרות ונשנות וחוזרות ונשנות, האינסופיות הזאת, זה משהו שצריך לטפל בו בראש ובראשונה. כאילו, אני חושב שקשה עכשיו לתת, לבוא ולתת ציון למה שאתה אומר. מישהו שהעניק ועכשיו הוא נמצא במצב מסוים, בסדר, אני יכול להגיד לך ציון, אבל מישהו שהוא בא ומצא שאני רוצה לתת, והכל הבלגנג'ה הזאת, קשה לראות, באי סדר הזה קשה לראות את הדברים האלה. בקצת שאתה רואה, אתה נותן לו ארבע. כן, כי אין איזה משהו שהוא מרגיש, הוא נותן איזה השפעה של נקודה מסוימת של אור בקצה המנהרה הזאת, החשוכה. לא ראית ממנו שום אור בקצה המנהרה בינתיים. לא משהו שכזה, חוץ מהבחירות הבלנגניסטיות האלה של כל הצחוקים שהיו ביוטיוב, שריה שאני אומר את זה, סליחה מכבודו, אבל כל הבדיחות הזאת שהייתה ביוטיוב, זה הרבה, אני חושב שזה הוריד מהעניין של הבחירות, כאילו מה שהוא הציג את עצמו. הבנתי. אז כרגע אתה נותן לו איזה ציון כולל כזה, מכלול כזה של ארבע. כן, כן. יפה. אבל בואו נקווה שלא יהיה בחירות, והכל זה סתם ככה, איך אומרים? לגמרי, לשגע אתם עם כל המצב הזה, הבנתי. פשוט נורא. עידן, אני שמח שהיית איתנו. קודם כל, אני מאחל לך שתמשיך לחצרץ בחתונות, ובכלל, בכל יותר מעניינים. תמשיך להביא תואר ראשון ושני, ותהיה דוקטור גם, ותתחתן! אמן. ילדים, ותזמין אותי לחתונה שלך, בלי נדר. בלי נדר. תודה, יקירי, קודם כל, עידן, בעיינו גדול, כי יש עוד אנשים שרוצים להגיע גם את הדעתם, ורוצים להביע את הציון שלהם, אנחנו רוצים כבר להזמין כבר את הבא בתור שעומד כאן וגם מבקש להצביע. תודה רבה, עידן, הצדיק, והנה יש לנו כאן אורח חדש, מה שלומך, כיף גדול גדול שבאת, רק תגיד מה שמך ותציג את עצמך. אני ארז, נעים מאוד, אני מירושלים. ארז, מה שלומך מירושלים? אתה פה, מה אתה עושה פה בתחנה המרכזית? אנחנו, יש לנו כאן חנות של 420. מה זה 420? תסביר לנו. חנות של טבקיה, אקססוריז. אלה שמעשנים. עולם האישון. כל עולם האישון, כן. זה עולם גדול, אני אפתח עולם חדש, נפתח בפנינו. סוף סוף. כן, אה? אז אתה עובד בזה? כן, ותגיד לי, נשוי, משפחה, ילדים? נשוי, סטטוס מסובך. אבל ילדים יש? ילדים יש. אז מה זאת אומרת? תגיד לי, אחד, שתיים, עשר? סטטוס, שניים. שני ילדים? שני ילדים, כן. ואישה כזאת היא נשתהי, נשתהר. כן. הבנתי כזה. טוב, לא ניכנס לזה לעומק, כי זה לא העניין שלנו היום. זה התזמון של היום, זה השיחה שיצא לנו. וכמה אתה? אני 36. יפה. טוב, שני ילדים באיזה גילים, בגילאים? בין 4 ובין 3. יפה. יפה מאוד. תשמע, אנחנו מצב שפוליטי מסובך בארץ, אנחנו רוצים לדעת מה קורה עם העם, מה כל העם, מה... משאלה מה העם חושב על המצב, אנחנו כנראה, אני מקווה שאני טועה, אבל אם אני לא טועה, אנחנו עלולים להידרדר לבחירות, יש משבר פוליטי קשה, הממשלה לא התכנסה היום, עוד שבועיים אין תקציב, אנחנו בטוח בבחירות, אם לא מישהו יציל את העגלה שמידרדרת אליה, ואנחנו לא רוצים בזה, אבל עדיין, רוצים לסכם את העניין.
לתת ציון לכל המנהיגים, יש לנו שני מנהיגים שבכל זאת הם הראשיים בנושא הזה, יש את ראש הממשלה בנימין נתניהו, שכרגע נמצא במשבר פוליטי ומנהל אותו, ויש גם את גנץ, שהוא ראש כחול לבן, שגם הוא חלק שווה בממשלה הזאת, לכן עליהם אנחנו שואלים ועליהם אנחנו פונים, ביבי נתניהו, מאחד עד עשר, תן לי ציון לניהול המשבר הפוליטי שלו והמצבו כרגע, בבקשה יקירי. הוא מקבל שבע. תסביר רק למה. חד וחלק. רק תסביר רק למה. לפני זה הוא היה תשע אצלי. עד כדי כך. היה. אבל למה ירד לשבע ומה קרה? למה שבע? כי הטעויות שנעשו מאפריל, דרדרו את המדינה שלנו למקום שאני נמצא, אתה אמרת, תחנה מרכזית, מרכז ירושלים. ומורגש בירושלים שהמצב הכלכלי הוא לא... הוא לא טוב בכלל. בכל מקום, לא רק בירושלים. נכון. אבל יש לנו פה קטע של... אין שום שינוי. זאת אומרת, המסכות לא עושים שום דבר. בוא נגיד, ביבי לא יכול לשנות שום דבר. כאילו, זה לא שהוא אשם בכלכלת המדינה. אוקיי, זה מצב של, אתה יודע, יש נגיף עולמי. זה לא כרגע קשור למישהו ספציפי כנראה. תראה, בחרת בן אדם שהוא לא כזה... אני לא כזה חזק נכנס לפוליטיקה. אני יודע שאני תמיד בחרתי ביבי. בגלל שמאל לא יכול לנהל מדינה כאן. זו דעתי האישית, אני לא יודע אם אני יכול להגיד חופשי. אתה יכול גם מה שאתה רוצה, אתה זכותך, אתה מדינה דמוקרטית, תגיד מה שאתה רוצה. היום יש לי בעיה, אין מנהיג אמיתי לימין, שגם אכפת לו באמת מאנשים, כי תכלס צריך לשחרר פה טעם. ולדעתי יש פה קטע ש... כל הקטע של ההפגנות שדיבר עליו האדם הקודם, זה 10% מאורגן, כל השאר זה נסו פה לנחלאות, אספו את כל החבר'ה מנחלאות שאין להם עבודה ובאו והפגינו, הרבה אנשים אין להם מושג על מה הם מפגינים בכלל. אז זה ברור למה שווה לביבי. מאשימים אותו כי קל להאשים, קל להאשים, לא, קל להאשים, גנץ לא יעשה עבודה שונה, פשוט הוא... עזוב. לא, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אתה אומר שמתוך 1 עד 10 שבע לביבי, כי בסך הכל, מתוך הקיים, מתוך הצרה שנפלנו עליה, זה המיטב, ועדיין יש הרבה לשפר. יש הרבה מה לשפר. מה לשפר? קודם כל, מבחינת החלוקת תפקידים בממשלה, צריך לעשות מין ריסטארט שלם אחד גדול ולחלק את התיקים נכון לאנשים שבאמת מגיע להם, באמת שהם, אפילו אתה יודע מה, בלי ניסיון. שבאו מעולם הפוליטיקה ולמדו ויש להם תואר וכאלה להכניס לממשלה, כי רוב הממשלה ורוב האנשים הוותיקים שהולכים לצאת לפנסיה ואז בכלל מתחיל הבלגן החדש של המדינה הזאת, שזה הפנסיות התקציביות, עזוב, יגיעו אנשים שהם תארים תכלס ושהם למדו ושיש להם ערכים לאנשים מלבד רק זה שהלכו לקום בשביל לעבוד בשביל כסף. יש מה לעשות, בקיצור העניין עוד לא נגמר, אבל יש משבר פוליטי שבי מנהל אותו כרגע בשבע. עכשיו נעבור לשותף שלנו, בכל זאת גם הוא שווה בשווה בשווה. גנץ? מה אני יכול להגיד לך, גנץ? זה משווה פריטטית, פריטטית. יש פה מספר שרים שווים והוא גם יהיה בקרוב אולי גם ראש ממשלה, אז אנחנו רוצים לתת לו גם לא ציון בין 1 ל-10 לבני גנץ, ראש כחול לבן, בבקשה. אם הוא יעבור קורס בדיבור, אני מעלה לו את הציון ל-9. אבל בינתיים כרגע? בינתיים הוא 6. אבל מה זה קשור לדיבור כרגע? ייצוג. ייצוגית יש לו בעיה לייצג את עצמו כרגע. אז אני לא יכול לבחור בבן אדם שלא יכול לייצר משפט בעצמו אם לא כתבו לו אותו. אני מרגיש שאני פוגע בו. סליחה, גנץ? לא, לא. אבל זה דעתי אישית, זה מלהסתכל פה ושם, לראות. אני לא פותח טלוויזיה. אני בן אדם שמסתכל, מרגיש טעם, רואה מה קורה סביבי. אתה אומר שבחת טעם, מה שאתה מרגיש, וזה חשוב הדיבור לדעתך? כן, טלוויזיה זה הרבה תשקורת. ובגלל זה 6 כרגע? כן. אבל תשמע, יש פה איזה מצב, לצורך העניין, אולי דווקא הוא יכול לשפר את המצב, שאתה אומר שהוא לא טוב כרגע. אמרתי לך, אני לא בקטע של לתת, עזוב את המדינה, את ירושלים, לשמאל. אי אפשר, זה לא התנהלות שווה. אין פה שוויון לחלוטין בעולם השמאל. הימין שלנו התקלקל. אתה חושב שגנץ הוא שמאל? נראה ככה. שיתוף פעולה שהוא בוחר לעשות עם אנשים הוא מוטה. אי אפשר לתת הרשאות, כמו שאומרים, למקומות לא נכונים. אוקיי, טוב. דעתי פסול, מהיסוד. אז אתה אומר שגנץ 6, ביבי 7, זאת ההצבעה שלך כרגע היום למצב הפוליטי, כמו אנחנו נמצאים בו כרגע. כן. נכון? תגיד לי, מה המצב בחנויות? לא עובד טוב עכשיו? אנשים בוכים כל היום. כל היום בוכים. תסביר, מה זה בוכים? קונים טבק ובוכים? אצלי? ברוך השם. אני חיוני. השאר יש להם הרבה בעיות כלכליות.
כאילו רואים, שומעים, מבינים, אין שמה, תנועה. שמה, לא, לא, תנועה לא קונים שם אצלכם? תנועה לא, אם קונים אז מחכים לעשירי, מחכים לקצבאות, מחכים, אתה רק שומע דברים כאלה. בגדול אני יודע שיש עבודות, אנשים לא מקבלים לעבודה. כי יש פחד לקבל ואז לצאת. יצרו פה עולם מבולבל, אולי בלי כוונה, אבל זו הטעות הגדולה שנעשתה, זה לא באמת טעות של בן אדם אחד, זה טעות של, שאולי ירבוב עם התקשורת. הוציאו החוץ הדברים ליותר מדי, ניפחו. או לא נותנו לנו באמת את מה שאנחנו צריכים כדי לפתור את זה. זה יכול להיות עוד בעיה, עוד סיבה. ואתה רואה שאפשר לשפר את המצב, אפשר לתקן אותו? כן, כן, לגיליזציה. טוב, זה כבר סיבור בפני עצמו. יקירי, אני מודה לך שהיית איתנו. אתה דיבר, איץ, אני כיף. אני מכיר לך הצלחה ב-4-20. מה זה אומר 4-20 בפועל? זה שם קוד. שמה אומר? יש לזה כמה פרשניות, אבל בעיקר זה תאריך ושעה. ב-20 לרביעי, בשעה 4-20, זה יום הקנאביס הבינלאומי, עושים איזה... הבנתי. יקירי, תודה רבה שבאת לפה. תודה רבה. מודה לך על ההצבעה שלך. אנחנו כמובן, בסוף הסוף השידור, אנחנו נשקלל את כל התוצאות ואת כל הציונים, ונגיד לכם את התוצאה הסופית, כמה קיבל כל אחד, אבל זה נעשה בסוף השידור. בינתיים קצת הפסקה לפרסומות, נחזור עוד כמה שניות. אל תלכו לשום מקום, להתראות בינתיים. אתם איתנו, משאל עם אמיתי, כאן בתחנה המרכזית בירושלים. אנחנו לא הולכים וסוקרים, אין לנו פה סקר טלפוני ולא קלפי שנעשית בסקרים. אנחנו עושים קלפי אמיתית כאן, ממש, ממש מצביעים כאן בפועל, שומעים את העם מתוכו, מתוך קולו, מתוך ליבו, לא דרך פרשנים ולא דרך מתווכים. אנחנו כאן בתחנה, עוברים כאן באמת אלפי אנשים, כל הזמן אנחנו שולפים אותם ושואלים אותם על המצב ועל המנהיגים שלנו. וכאן איתי משה, מה שלומך משה? ברוך השם מצוין, מה שלומך עודד? מה אתה עושה פה בתחנה בירושלים? אני בעצם הולך, עוזר, אני בדיוק בדרך עכשיו ללימודים. מה אתה לומד? אני לומד שיווק דיגיטלי בתל אביב. שיווק דיגיטלי, יפה מאוד, ואתה גם... עובד חוץ מלומד? בעיקרון אני עכשיו בחל"ת, המקום העבודה שלי נסגר בגלל כל המצב. איפה עבדת? הייתי בעצם סושף פה קרוב, במלון רמדה בירושלים. יפה, זה כיף להיות סושף, לא? מאוד נחמד, כן. יפה מאוד. וכמה אתה? בן 24. רווק? עוד חודש חתונה, בדיוק היום. וואי, מזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב. יהיה לנו, משה, להתחתן בשמחה, להקים בית בישראל באהבה ובגדולה. תשמע, המצב לא טוב, אתה יודע, אנחנו לקראת דוהרים ומדרדרים לבחירות, חס ושלום. אבל זה יכול לקרות, כי עוד שבועיים צריך עוד תקציב, ואין כרגע תחילתו של תקציב, ואם לא מגישים, זה באופן אוטומטית יש פיזור הכנסת. אנחנו, יש פה משבר פוליטי, יש פה את ביבי נתניהו, ראש הממשלה, צד אחד, וגם את שותפו בני גנץ, שהוא כמובן שווה כשווה, גם הוא ראש ממשלה חלופי, שר ביטחון. אנחנו נותנים להם ציונים לביבי ולגנץ, מאחד עד עשר, בעקבות המצב שאליו הגענו בניהול המשבר הפוליטי. נתחיל עם ראש הממשלה ביבי נתניהו, תן לי קודם כל ציון על הניהול המשבר בין אחד לעשר, כמה אתה נותן לו, ואז תסביר לי גם למה. בעיניי 8, קודם כל הוא לא נותן סגר קונטרסטי להכל, הוא מחלק לאט לאט, והוא גם ממנה אנשים שיעשו את זה בדרך שלהם, ולא ישר מנחית על העם פיצוצים, ועושה את זה לאט לאט ובהדרגתיות. וזה מצד אחד גם נותן אוויר, ומצד שני גם פחות או יותר מטפל בבעיה. זאת אומרת, בסך הכל מנהלת העניינים לא רע בכלל לדעתך. בעיניי, כן. זאת אומרת, כרגע זה מה שטוב לנו. למרות שאנשים טוענים שאין כלכלה ואין כסף, אתה יודע, ויש נגיף, ויש בכי גדול לעם, ויש הפגנות פה בבלפור, אתה יודע. נכון, אבל זה לאו דווקא משהו שתלוי בו, הוא מנסה לעשות כל שבכותו בשביל לעזור וגם לתמוך, ואנשים לוקחים את זה למקום שלילי בגלל שקשה להם. אבל זאת אומרת, יש פה מצב גם עולמי כללי ברוך, וכולנו בצרה, והוא מנסה לעשות את הטוב שהוא יודע. נכון. אז 8 לביבי, שמנו בצד. ונעוברים כרגע לבני גנץ, שבכל זאת גם שותפו יד ביד, כבר מנסים להיות ממשלה פריטטית, זו הייתה הכוונה של האחדות הזו, אולי זה לא מצליח, אבל זו הייתה הכוונה, והוא שר הביטחון, ואם כן תהיה תקציב, אז יכול להיות שעוד שנה פלוס מינוס, הוא יהיה ראש הממשלה החליפי הבא, או לא החליפי, הראש הממשלה הבא. בוא תגיד לי איזה ציון אתה נותן לו.
לגעגע אנחנו לא רואים יותר מדי דברים שהם ביטחוניים, נקרא לזה, חוץ מהפיצוץ שהשבוע שעבר בירדן, איפה זה? בלבנון, אבל הוא לא קשור לזה, זה קרה לא באשמתנו ו... נכון, אבל המדינה שלנו מנסה לתמוך בהם בכל מקרה. לא ראינו יותר מדי עניינים ביטחוניים, אז אין לי יותר מדי דירוג. בכל זאת, עד עכשיו, אתה רואה אותו קצת, איך הוא מתפקד, כמה, משהו? חמש לבני גנץ, ואתה מסביר את זה כי לא ראית ממנו פה איזה משהו מיוחד בשלושה חודשים האחרונים. נכון, כי לא היה לנו יותר מדי משברים ביטחוניים, נקרא לזה ככה. אבל מעבר לזה, הוא גם מתפקד בעוד דברים, אתה יודע, הוא גם יושב ראש של מפלגת כחול לבן, הוא ראש ממשלה חליפי, הוא כרגע יש משבר פוליטי שהוא מתעקש על תקציב דו-שנתי ולא חד-שנתי, ובכל זאת הוא אומר משהו. הוא אומר, אבל לא עושה יותר מדי, הוא בעיקר מאחורי הקלעים ולא באמת בתוך המשבר הזה. ככה לפי דעתי. זאת אומרת, אם עכשיו היו מחליפים ביניהם והוא היה ראש ממשלה, וביבי היה שר הביטחון וזה היה הפוך, לצורך העניין. או בוא נאמר, ראש ממשלה חליפי וגנץ היה מוביל. המצב היה פחות טוב לדעתך? לפי דעתי כן. למה? הניהולים למשל, כאילו, גנץ הוא לא יותר מדי זמן בפוליטיקה, אז הוא לא מבין יותר מדי בסדרי עדיפויות ובדברים כאלה, והוא מקשיב בעיקר ליועצים שלו. וביבי כבר שנים בתחום, והוא יודע מה עושים, גם אם יש יועצים גם ממנו, הוא יודע פחות או יותר מה סדרי עדיפויות, ובמה כדאי להתייחס ואיך לסדר את העניינים. אז בקיצור, 8 לביבי, 5 לגנץ, משה, זה מה שאתה אומר. נכון. אז אני לא אפריע לך, אתה בדרך לחתונה, אני יודע, עוד חודש זה לא הרבה זמן, אתה מתחתן באלול, חודש הרחמים והסליחות, המלך בשדה. אז כשכל האור, חתונה קטנה, אבל כן, לא הרבה אנשים. כן. שיהיה לך בהצלחה, ואני מאחל לך מזל טוב, ושעה טובה. ובאמת, תקים בניין של תורה בבית שלך. אמן, אמן. ואנחנו נשמח בשמחתך מאוד. ומודים לך שהיית איתנו, וניקח את הציונים שלך ונעביר אותם הלאה, ובסוף היום אנחנו נראה את הסיכום הכללי של כולם ביחד. תודה רבה, שאנחנו רוצים לדבר עם עוד אנשים, יש פה עוד אדם יקר שרוצה גם כן להצביע. תודה רבה לך משה, היית נהדר, תודה רבה לך. אבל יש עוד אנשים שרוצים להצביע ולהיות חלק מתוך התהליך הזה שאנחנו עושים כאן היום. הנה, יש כאן מישהו, בוא לכאן, אתה, הוא בא מסביב, בסדר גמור, בסדר, בוא שב איתנו יקירי, בוא שב איתנו, הנה המיקרופון. לאט לאט, לא צריך למהר. אתה יכול להוריד את המסכה רק לרעיון, שנוכל לשמוע אותך. מה שלומך יקירי? ברוך השם. ברוך השם. מה שמך? עמוס רפאל. עמוס, אני אחזיק את המקל רגע, שים אותו פה רגע. שלום. עמוס, מה המצב, עמוס? ברוך השם, הודו לשם. הכל טוב, הודו לשם כי טוב? הודו לשם כי טוב. אתה יודע, עמוס, אנחנו בתקופה עכשיו של משבר פוליטי. אתה שמעת שאנחנו עלולים להידרדר לבחירות, כי אין... אז שלום, אנחנו לא זוכים לבחירות. נכון, אני מסכים לכל מילה, זה כולם מסכים איתך, ללא ספק. אבל בגלל שאין תקציב, אם עד ה-24 לאוגוסט לא יהיה תקציב, אוטומטית הולכים לבחירות, אין בכלל שאלה. רוצים, לא רוצים, זה החוק. ויש פה משבר פוליטי שמנהל אותו בצד אחד ביבי נתניהו, בצד שני גם בני גנץ, שהוא ראש הממשלה החלופי. אנחנו רוצים היום בעצם לעשות סוג של מין איזה משאל עם. לא דרך סוקרים, לא דרך מתווכים, לא דרך פרשנים, להגיע ישר אליהם ולשאול אותם באמת מה הם מצביעים, מה הם אומרים. אז ביבי נתניהו היום, בין 1 ל-10, איזה ציון אתה נותן לו בניהול המשבר הפוליטי? נתניהו, 10 אפילו 100. 10 אפילו 100. אני מקווה רק תסביר לנו למה, שיהיה איזה נימוק. למה הוא אדם עובד עם שכל, הוא עובד, יש לו ראש טוב, אדם ש... כן. שוקל כל דבר מה שהוא אומר, מה שאומרים עליו זה לא מעניין. אז כל ההפגנות והכעסים זה מה? לא, שום דבר, זה כלום, זה הם רוטבים אותו, רק כולם רוטבים אותו. כי אין להם סיכויים להוריד אותו. אז בגלל זה רוטבים אותו? דרך ההפגנות מנסים להפיל אותו? זה כולם. כולם. זה כולם. אבל תגיד לי, מה עם המצב הכלכלי? יש אנשים אין להם... המצב הכלכלי טוב מאוד. מה, אבל אנשים אין להם פרנסה, אין להם אוכל. אין להם פרנסה מה נתניהו אשם? יכול להיות, אולי יכול לעזור להם יותר במענקים, ולהעביר יותר כספים. הוא עושה הרבה מיליארדים. זאת אומרת, המצב הוא קשה לו בגלל ביבי, בגלל הקורונה. זה כזה, כן. מה, הוא עשה את זה? לא, לא אמרתי. הנגיף לא ממנו. יש גם באמריקה את הנגיף. הוא לא עושה. מה הוא עושה? אז אתה אומר שביבי לא קשור למצב, ביבי מנהל את זה הכי טוב שאפשר מתוך מה שקיים. אחר כך
אחרי מנחם בגין, מנחם בן גוריון, ביבי השלישי. אוקיי, אז בוא נעבור לשותף שלו, לראש השדולה החליפי, בני גנץ. מאחד עד עשר, כמה אתה נותן לו? עדיין גנץ, אני מכבד אותו כבן אדם, ואי אפשר לזלזל בו. רמטכ"ל לשעבר. נכון. ואני נותן לו חמש, בינתיים הוא עדיין ירוק. ירוק, הוא לא מספיק מהמנוסה? כן, עדיין כן, ירוק, לעומת נתניהו. אבל הוא מתעקש על תקציב דו-שנתי, ויש לו מה להגיד, והוא לא רוצה לוותר על ההסכם הקואליציוני שנסגר איתו. אני אומר שגנץ צריך להקשיב לנתניהו. הוא צריך ללמוד בנתניהו. כן, ללמוד בנתניהו. אם הוא רוצה להיות פעם ראש ממשלה, הוא צריך ללמוד מנתניהו הרבה דברים, הרבה, הרבה. הוא רחוק, רחוק ממה שמנתניהו. אז לכן הוא רק חמש. רק חמש. זה עדיין ירוק. ירוק. הוא אדם נחמד, אדם טוב, אדם יהודי, סיוני טוב, אבל זה לא אומר כלום. מה איתך, יקירים? אתה עובד? אתה בפנסיה? אני, ברוך השם, אני כבר עברתי גבורות. אתה מעל 80? ברוך השם. 80 ומעל גבורות? אני אראים לך, תכף יראים לך, אל תדאג. הוא עושה חמש לגנץ, בסדר גמור. ותגיד לי רגע, איפה אתה גר בירושלים? אני בירושלים כבר 70 שנה. ומה עבדת שהיית לפני... ברשויות מקומיות, בני ברק, ירושלים. הבנתי. נשאו ילדים, משפחה? ברוך השם, נינים, ברוך השם. נינים? כן. וואה, כמה נינים? 14. וואה, וכמה נכדים? נכדים, תאמין לי, אני לא יודע, אולי 26. 26, אתה כבר זוכר, לא ספרת. כמה בנים, ילדים, בנים, ילדים? לצערי, היום יש לי 8 במקום 10 היה לי. נפטרו לך 2? נפטרו לי 3. איך זה קרה? מחלות. אז הוא 11 ילדים, שאתה רק 8. וכל המשפחה חושבת כמוך? כל המשפחה, זה אומר כל הנכדים, הנינים, הבנים, כולם חושבים כמוך? אנחנו חלוקים, אבל אנחנו אהובים אחד השני. לא כולם חושבים שביבי בסדר. יש לי סת מר אחת. בסדר. יש לי חבדניקים אחד. יש לי מרץ אחת. מרץ? לך יש מרץ אחד? כן. וואו, הפתעת אותי עכשיו. כן, אני לא, אבל היום לא, היום כבר לא מרץ. היום היא גרה בשיקגו. מה? היא גרה בשיקגו. היא בשיקגו כבר, היא במרץ בשיקגו. שם אין מרץ, אתה אומר. אבל בעיקר אנחנו חירותניקים. מה אתם? חירותניקים. חירותניקים? חירותניקים. חירותניקים. אבל מאוחדים, משפחה אחת בלב אחד. ברוך השם, אנחנו ככה. כן? בשבת אצלכם הרבה אוכל, הרבה צלחות. בשבת הרבה אורחים. ברוך השם, לא חסר כלום. לא חסר כלום. אנחנו בחיים במדינה הכי טובה שיש בעולם. אמן, עם ישראל? אני הסתובבתי בכל העולם, כמו ארץ ישראל, אין בעולם. עם ישראל הכי משובח. בוודאי, בוודאי. טוב, תשמע, אתה מרגש אותי, לקחנו את הציונים שלך, רשמנו אותם, ואנחנו מודים לך שהיית, בוא רק תעזור לי פה עם המקל שלו, אנחנו רוצים שתגיע הביתה בשלום, שיהיה לך חיים טובים ושלמים, ושהמשפחה תהיה בריאה, ושיהיה פרנסה, בשפע והצלחה, הכל טוב ויפה. בעזרת השם שנתניהו ימשיך להיות ראש ממשלה עד שלא יכול. מה שתגיד, אתה, כבודך, מוח המונח, תודה רבה לך מעומק שהייתנו, תודה רבה מעומק הלב. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה לך, יקירי. אני דורא לכל עם ישראל. אמן. ותדאגו ללכת עם נתניהו. אמן. רק עם נתניהו. תודה רבה לך, יקירי. שוברים כולם. אמן ואמן. כל המחלקות. אמן ואמן. אנחנו נעשה הפסקה קצרה לפרסמות, ובסוף נעשה גם סיכום כללי בסוף השידור, מה יצא בסוף, מה היה הצבעה בקלפי, נתן לכם את הציון הסופי, את הכללי, את הכולל, המשוקלל, אבל פרסמות קצת, נחזור לעוד כמה אנשים. עוד כמה שניות חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20 בתחנה המרכזית בירושלים, העם פה עובר, אלפים רצים, נכנסים, חוזרים ובאים, ואנחנו עושים משאל עם אמיתי, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים ולא דרך פרשנים, ישר מלב אל לב, מוציאים את הקלפי ישר מהעם אלינו. אנחנו עושים פה איזשהו סיכום, איזה שקלול כללי של אדם המצב כרגע, לפחות כאן בתחנה המרכזית בירושלים. כרגע נמצאים עם אורי, מה שלומך? תודה לאל, הכל טוב. מה, איפה אתה מהבת? מה, אתה בונה משהו עכשיו? מכמה שעות עבודה. איפה אתה עובד? פה ושם, היום הייתי בקטמון הישנה. מה אתה עושה שם? הייתי עוזר פועל.
בניין. יותר נכון זיפות ו... זיפות. של גג. בסדר גמור. בכמה אתה? 19 וחצי, מתחיל שירות לאומי חודש הבא. כל הכבוד, כל הכבוד. תשמע, אנחנו... אתה כבר יכול להצביע, נכון? כן. אז תשמע. הצבעתי בבחירות הקודמות, גם בראשון, גם בשני, גם בשלישי. אז כנראה שיש פה עוד, כנראה, עוד איזה סבב. כנראה, לצערי, אנחנו, אם אין תקציב, אתה יודע, אנחנו מדרדרים לבחירות, וזה יקרה ממש עוד שבועיים נדע את זה. ולא נעים, אבל אם תהיה בחירות, אנחנו רוצים לדעת מה המצב, כי יש פה שני מנהיגים שמנהלים את המשבר הפוליטי, אחד זה ראש הממשלה בנימין נתניהו ואחד זה ראש הממשלה החלופי בני גנץ, ושניהם יש דעה, ושניהם כמובן מושכים לכל אחד לכיוון שלו, ואנחנו רוצים לדעת מה כרגע, לצורך העניין, איזה ציון אתה נותן לכל אחד, לפי ניהול המשבר הפוליטי כרגע, כדי שנדע מה המצב פחות או יותר כאן בירושלים, לפחות בתחנה המרכזית, סתם כזה מדגם אישי שלנו. אז אם אנחנו הולכים את ביבי בין 1 עד 10, איזה ציון אתה נותן לנו לניהול המשבר הפוליטי כרגע? 6, 7, נכון... תחליט, 6 או 7? 6. 6, תסביר רק למה 6. כי נכון לעכשיו, דווקא ממה ששמעתי מאחרים שהם חושבים על בני גנץ, אז זה ירד מה שאני חשבתי על ביבי, וזה דווקא עלה על גנץ. המצב השתנה, אתה פעם היית, מאמנת שביבי מנהל זה נכון? עכשיו הוא יורד כי למה ירד? בוא נראה רגע שנייה. כי נגיד, ביבי יותר עסוק בקורונה, לנצח בבחירות, גנץ יותר פחות כאילו עסוק בבחירות, להיות ראש ממשלה. ומה הוא עסוק? לנסות לגמור את המשבר הקורונה, so, כרגע, לעזור לדעתך, לכלכלה. ביבי לא מתפקד מספיק טוב לעם וגנץ יותר טוב. נכון. אז איזה ציון אתה נותן לגנץ? בין 8 ל-9. תחליט. 9. אז 9 לגנץ ו-6 לביבי. נכון. כי גנץ כרגע, לדעתך, פועל הרבה יותר נכון ועובר למשבר ועוזר לעם ישראל, וביבי מתעסק, לדעתך, יותר בעצמו. פחות בעצמו, אבל יותר בדברים שקשורים לעצמו, לחברים הקרובים, לא להיות מואשם בתיקים בתיק 1000, 2000. זאת לאחרונה אתה קצת מאוכזב ממנו. נכון. ולפני כמה חודשים חשבת הפוך. נכון. אז ממש, באחרונה אתה רואה שהמצב לא טוב בגללו. מדרדר עם הזמן. והוא אחראי. גם. גנץ לא אחראי. פחות ממה שביבי אחראי על מה שהוא הביא על עצמו. עד כדי כך. נכון. טוב, תשמע, אתה מנמק את זה לפי המצב שאתה רואה בטלוויזיה, לפי המצב בתקשורת. וגם כי אני רוב הזמן... עוד מעט, כולם התראינו בטח, צדיק גדול זה, תדע לך, הוא הרבה מתראיין פה אצלנו. וגם כי אני רוב הזמן, אתה יודע, נוסע לחברים, בשוק, פה במחנה יהודה, אני רוב הזמן מסתובב, מדבר עם אנשים, שומע את הדעות שלהם, חוץ מאת הדעות שלי. וזה מה? עוזר... אז בסביבה שאתה שומע, זה הקולות שאתה שומע עכשיו, כן, שיש איזה היפוך. אני בעצם שומע את כל הקולות של אנשים, חוץ מרק את הקולות שלי, של המשפחה, של חברים. איך המשפחה שלך? גם חושבות כמוך? לא. מה היא חושבת? שאלה טובה. לא התעמקתי בזה. בערך, אתה יודע, מה הכיוון שלהם? הם יכולים לחלוק עליי בדעות שלי. אז הם יותר חושבים שביבי מנהל זה יותר טוב מגנץ? לא, הם דווקא יותר נגד ביבי. זה כמוך, זה הציון שלך. אני נגיד בבחירות האחרונות דווקא תמכתי בביבי והצבעתי לו. עכשיו החלפת. נכון. אתה משתנה, אז אתה... אני בשלוש מערכות בחירות האחרונות הצבעתי לשלושה אנשים אחרים. יפה מאוד, אז אולי בפעם הרביעית תדליב לעוד מישהו חדש. יקירי, זה בסדר גמור, כל הכבוד. אז אתה, אני מסכם את הסיפור שלנו, נתת ציון של 9 לגנץ, וציון של 6 לביבי. כדעתך, כרגע, דווקא איש מנהל את העניינים יותר נכון, את המשבר הפוליטי, את הכוונות שלו טובות, הכוונות שלו נכונות למדינה יותר מאשר לעצמו, וכרגע אתה יותר נותן את יהבך בגנץ מאשר בביבי. נכון, גם משהו להוסיף על התמיכה שלי בגנץ, שבזמנו שעוד הייתי בי"ב, הייתי חלק מהתומכים בהתנדבות שלו, אז כן יצא לי להכיר אותו אחד על אחד, לא מה אישי. שמספרים בחדשות, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה. ראיתי בעיניים שלו, ראיתי בעיניים שלי, דיברתי איתו, ניהלתי איתו שיחות אחד על אחד, לא מה שמספרים בחדשות, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה. והתרשמת לטובה. יותר לטובה ממה שמספרים על ביבי בחדשות, אבל ביבי לא פגשת אחד על אחד. לא. אולי אם תראה אותו, גם תחליף את הדעה שלך עוד פעם. יכול להיות. יש פה עוד אחד שתדבר איתנו, כן?
אנחנו לא, לא יודעים, אנחנו לא רוצים, כי יש פה אנשים שרוצים להגיד משהו, אנחנו פשוט עושים סקר, אתה יודע, ואנחנו רוצים לראות בסוף, במשאל עם שלנו, איזה ציון כל אחד יקבל, אנחנו נעשה איזה שקלול כללי כזה, בסוף לדע מה קורה, הבנת? קיבלת. אתה קיבלת? זה כי יש השקלול? יש. תגיד לי רגע, מה, מה המצב, מה אתה הולך, אתה גר בירושלים, נכון? מבשרת. זה לא רחוק פה. בוא, בוא, הנה, בוא, רוצה לדבר. בוא, הנה, רוצה. בוא, שב איתנו, אנחנו הבטחנו למישהו אחר, אנחנו מודים לך מאוד. תודה רבה על ההצבעה שלך. בוא, שב איתנו, בוא, בוא, צדיק, בוא. כבוד, אדוני. כבוד לך, תודה, שלום, צדיק, שלום. הנה, אדוני. פעם לראות אותך בלייב. תודה, תוריד את המסכה. תוריד, מותר, מותר. איך קוראים לך? הרצל. הרצל, מה שלומך? מה אתה עושה פה? תודה, אני דייר של ירושלים, תושב ירושלים. תושב ירושלים. בא לך מרכזית לנסוע לאיזשהו מקום? כן, אני רוצה, אתה יודע, היום חופשי, אני מובטל מהקורונה. מובטל מהקורונה? איפה עבדת לפני זה? באום סנטר. איפה עבדת לפני כן, אבל עדיין לא החזירו אותי. יחזירו אבל בקרוב בעזרת השם. הנה, הרצל, אל תדאג. עשו סלקציה. למה? לא דואג, אתה יודע, הכל מעניין את השם. כל הכבוד. יש לנו אלוהים עם כל זה שאני עדיין... לא תשאיר, תשאיר למטה, אחרי זה נרים את זה. אני ארץ שמיים, למרות שאין לי את הצלמנים. לא, אני רואה עליך שאתה ארץ שמיים. הרצל, אנחנו עושים פה איזה סקר קטן, אנחנו לקראת משבר פוליטי גדול, כי אין תקציב, אתה יודע, ואם אין תקציב עוד שבועיים יש לנו... מי כמוני יודע. למה מי כמוני? אתה רואה הרבה חדשות. אנחנו עוד שבועיים הולכים אולי לבחירות, ואנחנו רוצים לתת ציון לשני מנהיגים שכרגע מנהלים את המשבר הפוליטי, מה לעשות, זה רק שניים. נכון. יש את ביבי נתניהו ראש הממשלה ואת ראש הממשלה החלופי בני גנץ, ושני הם מושכים לכל אחד לכיוון שלו. ואנחנו רוצים כרגע לתת ציון אמיתי, ללכת לעם, לשמוע מהם, לא עוד איך סוקרים ופרשנים. נתחיל מביבי, איזה ציון אתה נותן לו מאחד עד עשר, לניהול המשבר הפוליטי, לטעמך הרצל. אני נותן לו, תראה, קודם כל אני ימיני, בוא אני אגיד לך, אני קצת משוחד, אבל בלי קשר. בלי קשר. הוא עשה כפי יכולתו, ובאמת יש השתדלות, ובאמת, זה מציאות, זה מציאות, עובדה. כל העולם. אף אחד בעולם בדיוק לא יודע, ורואים שמשתדלים ומשחררים, ואתה יודע מה? אני לוקח בחשבון בסדר, אנשים רוצים. רוצים כסף. אבל מאיפה יש? צריך גם הכנסה. כן. בואו נשמור את הרזרבות, הלירה... הלבנה ליום השחור. אז כמה אתה נותן לו צדיק? נותן לו שמונה, שבע וחצי. בוא לך שמונה כדי שנגן, אתה רוצה שבע או שמונה? שמונה. שמונה לביבי. אתה אומר שמונה כי בסך הכל זה המצב, זה הסיפור, זה מכת עולם, אנחנו עושים את המיטב ואת ביבי עושה את המיטב. ורואים את ההשתדלות. רואים את ההשתדלות. רואים את ההשתדלות בכל הכיוונים, אי אפשר להגיד שלא. אני מקבל את זה, רשמתי, רשמנו. תרשום לפניך כי אני מתכוון את זה. יפה, הרצל, אתה איש צדיק. עוברים לבני גנץ שגם הוא, שר ביטחון, רמטכ"ל לשעבר, מנהל את הסיפור, יושב ראש מפלגת כחול לבן, כרגע הוא גם יכול להיות שהוא יהיה ראש הממשלה בקרוב, החליפי, אולי גם יהפוך גם לראש הממשלה. גם לא יש עזרה בעניין, בואו ניתן לו מ-0 עד 10 ציון לבני. אבל אני לא ראיתי מהלכים שהוא עשה. אתה רואה, בכל זאת, כמה חודשים, הוא שר ביטחון, הוא מדבר... בכל זאת, כל מה שאני רואה זה רק איזה מאבקים כאלה של יוקרה. אמת, אני שוב, בואו, אני מנסה כפי יכולתי להפריד זה שאני ימני. נכון, אני מצהיר את זה, אני גאה בזה, אבל בלי קשר, הכי ניטרלי. לא ראיתי שום מהלכים, חוץ מהיוקרה. אבל בכל תן לו איזה מספר, משהו. אז קודם כל, שפו על זה שהוא יצטרף, בשביל שלא יהיה... כבר שווה שום... משהו. כן, זה, הוא כבר זכה בנקודות פלוס. אוקיי. אבל עכשיו, מה שקורה, אני לא בקיא בדיוק. תן לי איזה מספר ברחב, איזה מספר. אבל במקרה הטוב יש לו שש. שש, יפה, מפרגנת לו יפה. אני מפרגן לו, כן. כן, כל הכבוד. לא, כן. יפה, אז שש לבני גנץ. כמו אצלי, המורה נתנה לי עבר שש. לא, שש זה עובר, דרך כלל, היום במבחנים שש זה עובר, זה טוב. אז שיש לבני גנץ על זה שבכל זאת הוא משתדל להצטרף לממשלה, אתה לא רואה פה דברים גדולים שהוא עשה, אבל אתה יכול להיות, אתה מפרגן לו לפוטנציאל שיהיה בעתיד. אמת, זה שהוא נכנס והוא התפרק מהמפלגה שלו בשביל, למען העם, אני מאמין לזה, מאמין לזה. כן. למרות שכל אחד לא אכפת לי, כיסא לא כיסא, הוא עשה מהלך שבטח לא היה לו קל כדי לא לעשות שוב בחירות רביעיות. אבל שזה שפו גדול. בעוד שנה, אם הכל הולך טוב ולא יהיה בחירות, הוא יהיה ראש ממשלה. הוא יהיה ראש ממשלה. איך יהיה? אני רוצה להאמין שיהיה טוב, כי הוא עשה תפקידים בכירים, הוא היה רמטכ"ל, תשמע, הביטחון של המדינה היה בידיים שלו. נכון. והיה טוב. יפה. אז אני רוצה להיות אופטימי. שש לגנץ, שמונה לביבי. שמונה לביבי. אחלה הצבעה, אני רושם את זה, נימקת את זה מאוד יפה, הרצל. אנחנו נשים את זה לשקלול, בסוף נראה מה התוצאה של כל האנשים. תודה רבה לך, הרצל, מהמקלב. עודד מנשי, אתה גדול, תמיד הייתם אוהבים אותך, באמת. תודה, אמרנו, כל הכבוד לך, הרצל, תודה רבה. שימח אותנו מאוד. יש לנו עוד בחור צדיק שרוצה לדבר, אופה, זה אף, ירימו לנו את זה.
שלום לך יקירי, מה שלומך? כבוד גדול, כבוד גדול, כבוד גדול. שב איתנו, אנחנו נקראת... זה המשקפיים שלי, הוא לקח את המשקפיים שלי, נכון? בדיוק שתי דקות. מה? יש לי בדיוק שתי דקות. שתי דקות זה המון, שתי דקות עושים... בונים עולם בשתי דקות, זה... אתה יודע, זה שלי. מקסימום תיקח את זה. אוקיי, לא נורא, לא נורא. בסדר. קח, שלך. אין בעיה. תכף יבדקו, תכף יבדקו, יש פה עניין עם המשקפיים. אין בעיה. אני חושב שלי. יכול להיות שלך, הנה המסכה שלי גם. צריך לפתוח ועדת חקירה. אם לא תיקח, תבדוק, רגע, בוא נראה, בוא נראה. יש פה, בוא נראה. אני מאמין לך יותר מיני. לא, זה שלי, בחיי, הנה. כן. וואי, הנה, תראה, בוא תראה. אתה רואה, צדקתי? אתה רואה, לא שיקרנו. תראה איזה יופי. אתה רואה, זה דומה. זה דומה, אבל לא שיקרתי. אמרתי אמת. תודה. שלך דומה גם. זה לא שלי. טוב. בוא נעשה פה סוקליים, יש גדול עניין של משקפיים, זה מעניין, אבל זה לא כזה חשוב. יקירי, מה שלומך, מה שלומך בישראל? אני יונתן. יונתן, יונתן. אתה הבן של שאול. הבן של שמעון, אבל כן, בתנ"ך שאול. אתה גר בירושלים. לפעמים. נשוי, ילדים, משפחה? כן, ברוך השם. כמה ילדים, כמה משפחה? ארבע ילדים. ארבע ילדים? מה עובד בחיים? הרבה דברים, רקדן במוזיקה של קלייזמר, בלהקת קלייזמרים. יפה, לומד תורה. שוחט, בלן, מלא, אני... שוחט ובלן, מה? שוחט? שוחט, יש הרבה מקצועות. בינתיים עובד בפלאפונים. אתה מולטימדיה. כן. אתה מולטימדיה, יונתן. יונתן, אנחנו עושים פה סקר כזה, מין זה לא סקר, זה משאל העם. באים אל העם, לא דרך סוקרים ולא דרך אחד, שואלים אותם שאלות ממש, הכי טוב, יפה. אנחנו רוצים לדעת, יש לנו כרגע משבר פוליטי קשה, אנחנו דוהרים לבחירות לצערי, מתדרדרים לבחירות, אפשר להגיד את זה, ואנחנו רוצים לתת ככה לראות מה העם חושב, קודם כל זה נורא לכולם, אנחנו יודעים, אבל בכל זאת, אם זה יגיע, זה עלול להגיע, צריך לראות מה מצבנו. יש פה שני אנשים שמעניינים את המשבר הפוליטי, זה ביבי נתניהו ובני גנץ, ראש הממשלה החלופי, אנחנו רוצים לתת לו ציון לכל אחד מהם ולראות מה מצבנו ונמק את הציון. ביבי נתניהו, בין 1 ל-10, איזה ציון אתה נותן לו במשבר הפוליטי? במשבר הפוליטי? בכלל באופן... באופן כללי? כרגע המצב כיום נכון לתאריך אוגוסט 2020. אני לא יודע, תשמע, ביבי הוא אשף, אי אפשר לדעת עליו כלום. זה משתנה כבר. אבל בסלוף, בתחושה כרגע... איכשהו מנהל את המצב של הקורונה? כן. בגל הראשון היה בסדר, בגל השני לא הכי זה, אבל בסדר, אפשר להשתפר. סצנה ציון? שבע? למה שבע? כי עדיין אין אנשים כסף, 5 חודשים לא עובדים, אנשים אוספים כסף ברחובות, לאוכל, כסף. אז אתה אומר שיש השתדלות, אבל לא מספיק טובה. כן. לא מספיק טוב. אני נתתי 200 שקל לחבר שלי ביום שישי, כי לא היה לו מה לאכול. בן אדם שהיה מרוויח 20,000 שקל בחודש. עד כדי כך. וזה קשור לדעתך לביבי? אני חושב, כן. אוקיי. אז בוא נדבר על השותף שלו, שהוא שותף שלו, ירצה או לא ירצה הוא שותף נכון, שלו, נכון. ובעתיד גם יהיה ראש השאלה אם הכל ילך כאן נכון. נכון. בני גנץ, כמה אתה נותן לו איזה ציון? תראה זה על זה שהוא מניח תפילין כל יום, ציון 10, אבל... הוא מניח תפילין כל יום? כן. לא ידעתי את זה, קודם כל, שימחת אותי. כן. שימחת אותי מאוד עכשיו. כן. אבל על הציון הפוליטי, גם הוא עשה מעשה, הוריד את הכובע, בא, נכנס, כאילו, נכנס לממשלה, אפילו שכל החבר'ה שלו היו נגד, עשה מעשה אציל מאוד. יפה. אני מוריד את הכובע בפניו, יפה. רק על הדבר הזה. למרות שכל החבר'ה שלו שמאל מרכז כזה, כן, אבל שמאל בעצם. הוא הלך עם, כאילו לא אכפת לו מה אומרים. למען העם כביכול. עכשיו אני לא יודע מה הולך שם בפנים. תשמע, שרה וביבי לא מדברים איתי, אני לא יכול לדעת. אבל מה גנץ, גנץ, כמה אתה נותן לו? זה ציון. בסדר. ציון. ציון? לא יודע, לא ראיתי שהוא עשה איזה טעות. אז תן לי ציון. 10 לגנץ. 7 לביבי ו10 לגנץ. רבותיי, זה נקרא כמו דויס פרונק. אתה הראשון שאתן פה 10 לגנץ. למה לא? מה? אתה מפרגן לו. אני מפרגן. מי שבן אדם אמיתי, אני מפרגן לו. הוא מניח תפילין בגלל זה, אבל תפילין כבר על זה על 3. הוא עוצר את הרכב, נותן כסף לזקנות ברחוב. זה גם חשוב, רבותיי. ראית את זה? לא ראיתי, אבל שמעתי. איך אתה יודע את זה? שמעתי, מישהו אמר לי. כן? זה מעשה אציל מאוד. אני גם, אני בעד צדקה, אתה יודע. בן אדם יורד לעם, יש לו רגש. זה מה שנוגע לאנשים. אז אתה אומר 10 לגנץ. כן. 100. האיש מנהל תעניינים פיקס. לא יודע אם הכל פיקס, אני לא, הוא לא לקח אותי בתור יועץ בקריה, אבל... אתה לא 10, מה זה? אם אני אכנס לבפנים, אולי אני אשנה את דעתי. אז תגיד לי. לא יודע, לא... אתה נכנס. בכללי, בגדול, כן, עזוב אותי. משכורות, 8200, על הגן, עזוב אותי. תגיד לי, אשתך, המשפחה, גם חושבים כמוך? לא יודע. אני עצמאי, אני לא ימני, לא שמאל, אני לא חרדי, לא זה, אני יהודי. אתה חי בבית שלך. מחשבה עצמאית, רבותיי. כל הכבוד, אני קיבלתי, זה נמעל, זה נסגר, זה הגיע למערכת.
אנחנו רוצים עכשיו לאסוף את כל התוצאות שלך, של כל מי שהיה פה, והיו פה הרבה אנשים היום, אנחנו רוצים לעשות איזה מין שקלול כזה, לקחת את כל הציונים, לשכלל אותם, ולעשות איזה ממוצע, ולתת ציון סופי לשני המנהיגים, גם לביבי נתניהו וגם לבני גנץ. לך אנחנו מודים מעומק הלב, שהיית אמיץ, ואמרת לבך, בלי לחשוב מה אמרו אחרים, ואתה מולטימדיה, גם בעבודות שלך, אתה עושה המון דברים, הרבה, וגם לבך הגדול, תמשיך לעשות טוב לעם ישראל, אמן. תביא אור ותורה אמן. לכולנו, ונתן זה שם גדול, אתה יודע, אתה, יש לך כן. תפקיד בחיים. נתן, לתת. אתה יותן, נתן. אנחנו עושים כאן משאל עם, אתה נכון, עשינו משאל עם, ובאופן ממש לא מתוכנן, ולא מדוקדק, שלפנו באופן רנדומלי, ממש, אנשים שעברו כאן ליד המצלמה, מי שעבר והסכים להתראיין, שלפנו אותו ושאלנו אותו, שאלה אחת, איזה ציון נותן לביבי נתניהו על ניהול המשבר הפוליטי, ואיזה ציון נותן לבני גנץ על ניהול המשבר הפוליטי, כל אחד מאחד עד עשר, תן לנו ציון ונמק. הם נימקו כל אחד, היו פה לפחות בערך כמעט 8-9 אנשים, שדיברו והסבירו למה X לביבי ולמה Y לגנץ, אנחנו לקחנו את כל הציונים של כולם, שקללנו אותם, ונותן לכם עכשיו ציון סופי, משוקלל, על היום, כאן בירושלים, תחנה מרכזית, בלי שבדקנו, פשוט שלפנו אותם, מה העם חושב? משאל עם, כאן בירושלים, מה העם חושב? איזה ציון נותן לביבי, איזה ציון נותן לגנץ? אז ביבי נתניהו, ראש ממשלת ישראל, קיבל היום, כאן, בתחנה המרכזית בירושלים, שקלול סופי של 7. מ-1 עד 10 הוא קיבל 7 נקודות על ניהול המשבר הפוליטי. 7 נקודות לביבי בשקלול הכולל עם כל אותם אנשים שהיו כאן, והיו כאן בערך 8-9 אנשים שאותם איתם בדקנו את זה. אותו דבר, בני גנץ, גם אותו, עליו שאלנו, גם כאן עברו 9 אנשים פחות או יותר פלוס מינוס, ששאלנו אותם מה דעתם על ניהול המשבר הפוליטי, איך בני גנץ מנהל אותו, ובני גנץ קיבל בשקלול הסופי 6. בין 1 ל-10 הוא קיבל 6. ביבי נתניהו קיבל 7 נקודות, וגנץ קיבל 6 נקודות. זה המצב שאנחנו עשינו כרגע ישירות, לא התקשרנו למין הצמח ולא למען נוגב ולא אף אחד. פשוט שאלנו אחד-אחד כאן בכביש הסואן הזה, אנשים ששלפנו פה רנדומלי, מה דעתם. אז התשובה הסופית היא 7 לביבי, 6 לגנץ, זה מה שקרה היום. אולי במקום אחר, ביום אחר היו תוצאות אחרות, בתקופה אחרת, אבל כרגע זה מה שהנפק לו היום. מקווה שאתם קיבלתם את זה, ראיתם את זה, וזו התוצאה שלנו היום להיום. אנחנו נפגש מחר עם תוצאות חדשות כנראה, עם משאל חדש, עם מקום חדש, עם זמן אחר. תודה שהייתם איתנו. נתראה מחר ב-6. להתראות. ביי ביי.